קורס הצלה נמשך 3 ימים בלבד, אבל אנחנו משתתפים, הצלחנו ללמוד הרבה בעצמנו. המדריכים שלנו הסבירו הכל בסבלנות ובבהירות. כל המשתתפים היו בגילאים שונים מ-18 עד 40 פלוס, וקצת יותר מ-50. היום ראשון היה תיאוריה מבוא לנושא ישועה שלנו. בימים הבאים היינו במגרש אימונים סימולטור של חורבות. למדנו כלים שעזרו לנו לפרק לוחות בטון מסיביים. למדנו לפנות את הפצועים באמצעות אלונקות. כל המשתתפים התגלו כרציניים ובעלי מוטיבציה ללמוד את הנושא. כולנו נהנינו מ3 ימים האלו, גם מדריכים וגם טירונים. בקצרה על הקורס, היה כיף, אנשים טובים, מפקדים אדקוואטים. כל מה שהיה מתוכנן הספקנו ללמוד ולנסות. עכשיו בואו נראה ביחד את הסרטון בעצמו, נראה איך אנשים לומדים, עובדים, מלמדים. אם אתם רוצים למצוא עיר נוף הגליל, זה קל מאוד. אנחנו תמיד חייבים להיות מוכנים לזה. הבנתם נכון. הבלתי צפוי עלול לקרות. זו הסיבה שכולנו התכנסנו. תדרוך על זה מה שעלול לקרות. סוגי הרס וסיפודיהם. הדמיית מצב שבו בית נהרס. המטרה שלנו הייתה לאסוף מידע רב ככל האפשר על האנשים.
שנתפסו במהלך הרס הבניין. זה דבר חשוב, שמי שלא עבר את הראשון, אז קשה לו להתקדם עם כל המידע הזה, וכבר יש לו, מי שיש לו את הידע ויותר קל לו להתקדם. באמת היו הרבה שאלות על כל מיני דברים שכבר ידענו על התשובה לפני. זה מאוד חשוב, שזה שמתחילה סוף סוף הגיע יום אימונים. סוף סוף הגענו לסימולטור ההרס שלנו. הטירונים מקבלים את הציוד חדש שלהם. ילמדו אותנו לאירועים האלה. זה גן שעשועים, איפה שנשחק. הכלים שלמדנו במשך האימון היו מספיקים כדי לפרק את הטנק עד לספילים.
כן, כן, הבנתם נכון, היו גם פצועים. היינו צריכים למצוא פתרון לפינוי. ברוסיה אמרו שאישה רוסייה מסוגלת לעצור סוס דוהר ולהיכנס לתוך הבית בוער. והישראלית לא רק זה, אלא גם להפעיל את הכלי מסובך.
אחרי שאתם תגידו, המדריכות יגידו איך היה להן, שיפורים שיעזרו לכם קצת למחר, להיות יותר מקצועיים, להיות יותר מכווני מטרה, ואז אני אסתכם באיך היה לי איתכם וגם במה הלו"ז שלנו למחר ונקודות חשובות. אז מי האמיץ הראשון היום? יאללה. שימור רציני שכאילו, זה לא כמו פורום רגיל של הצבא, אתם כאילו, לא כאילו שורות, רובוטים, הרבה יותר כיף ככה, הרבה יותר נוח. כן, אז היה יותר פעולה, היה יותר משהו שחודר לתוך תאי זיכרון, אז תודה רבה. זהו. תודה. אני מצדי, זה קורס שני, אז אנחנו באמת דברים מעשיים שלא עשינו בקורס הראשון. היה יותר קשה כי היו כלים יותר פשוטים, אבל פה... נהנינו, אבל גם הקשבנו, הייתם חדורי מטרה, זכרתם, באתם מוכנים גם לבוחן, ראיתי שכולכם באמת יודעים את הדברים, מדקלמים, אומרים לי דברים שאני שוכחת לשאול, לא, אבל שכחת איזה דלק. טוב, בסדר? אז כאילו באמת נהניתי איתכם ממש, באמת שמחתי היום להיות איתכם, וניפגש גם מחר. משהו שאני כן רוצה גם להגיד לשיפור גם לכם, כאילו מבחינת המגני דיסקות, אז כן חשוב לי כן תתנסו עם המשחזות גם, כי הרגשתי שרק אנחנו בסוף מתרגלים עם המסור הגדול, אז שכן אם יש לכם עוד כזה ארגז כלים, פשוט לסדר כאילו את המגני דיסקות, וזהו, חוץ מזה באמת נהניתי. ממש קשובים וגם בעלי מוטיבציה, כאילו אתם ממש רוצים לגעת, לעשות, ואני אוהבת את זה בכם, וגם אני אפגש איתכם מחר, וכן, כאילו הדבר היחידי אולי שטיפה זה שלא יצא לנו באמת להתנסות עם הפטישון הקטן. אני מקווה שמחר כן יהיו לנו את האזמלים, נוכל לעבוד גם איתו, וזהו, הייתם מעולים. טובים, אתם מצוינים, כיף להעביר לכם את החומר ואת המידע. אני כן אגיד שיפור קטן, שלפעמים מרוב סקרנות ורצון לדעת עוד, אז אתם שואלים אותי מלא שאלות תוך כדי, שאם תחכו רק שנייה, אז נגיע אליהם וגם נענה עליהם בהמשך. אז אפשר לתת רגע שנייה, להקל רגע את המידע, לתת את זה לזרום רגע פנימה, בסוף יותר לשאול את השאלות, כי בסוף גם באמת עוברים לאט לאט על חלק ולאט לאט מגיעים גם להכל. כמובן שאם יש שאלות אז כמובן לשאול. בסיטואציות שהם לא האמינו שהם יתעסקו בהם והם בסוף הגורם ידע. זה קרה לא מזמן בהוד השרון שהיה נפילה בהמון רסיסים, והצוות שאנחנו הכשרנו קפץ וטיפל באירועים עד שהגדודים שלנו הצטרפו וכמובן עזרו. פעם זה היה אולי לעשות את ההכשרות האלה וזה היה כאילו טוב, אז אולי מתישהו שריפה פה או שיפלו עצים או שערה או זה, והיום זה כאילו מקבל משמעות ונפח כל כך אחר, זה כל כך מציאותי וכל כך מפחיד, אבל אני הולכת לישון בשקט כשאני יודעת שיש אנשים שמוכנים לתת מעצמם, מוכנים ללמוד, מוכנים להקדיש, ויש להם ידע ועשייה. בתחבורה, ואמרתי, אין מצב שאני לא אבוא בשמו להגיד לכם, ובשמי כמובן, תודה רבה. להגיד תודה למירי, שמנצחת פה על המקלה. מירי, היא האימא שלנו פה, היא האימא. לא יודע, היא לא נראית כזאת זקנה. בסדר, יאללה. ואני נראה זקן, גם אני לא זקן. לא, אתה אומר לאמא שלנו, לא יודע. זה תצלם עד הסוף, לא? נקדים את האירוע כדי למנוע את האסון. נהיה מוכנים. נדע מה לעשות בזמן הזה. נשקיע בלימודים כדי לדעת מה לעשות ברגע הזה.
מוכנים. כדי להציל. הטיפה אחרונה של כוח. נתראה עד לפעם הבאה.